בחג השבועות אנו מציינים את הבאת הביקורים ואת צמיחת החיטה. אותה חיטה זהובה הנקצרת כעת בשדותינו שבעמק ובשדות נחל עוז שבנגב. זה לא אותו העמק, זה לא אותו הנגב. מאז השבעה באוקטובר אנחנו כולנו איננו אותם האנשים. ועם זאת אנו צופים בהשתאות במעגל החיים הנמשך. בעמק ובהר הטבע פורח, החמניות צובעות את השדות בצהוב והחיטה הזהובה ממשיכה לצמוח. מעגלי החיים והטבע לא נפסקים. מעגל הקשר האנושי בין אנשי נחל עוז וחברי משמר העמק, בתוך כל הכאב, מרגש ומפיח תקווה כאשר החיטה אכן צומחת שוב. וכולנו בציפייה דרוכה להשבתם של כל החטופים, החיילים והאזרחים הביתה כעת. זה לא אותו הנגב, זה לא אותו הבית, אתם אינכם וחייבים לשוב, מנצחים כשכולם חוזרים. מחאות